חג שמח, היום יום העצמאות, 69 שנות קיומה של מדינת ישראל. מי שרוצה להתבדח יתחיל מס"ט, ספרדי טהור וכן הלאה, אבל אני רוצה שתשאלו אותי בעצם על מה השמחה? אנחנו אומרים חג שמח על מה? יבוא מישהו ויעיד כי כל שנה בתל אביב ובירושלים מתקיימים מצעדי מוות של אנשי סדום ועמורה. על מה לשמוח? אם הר הבית שואלים מלכים עליו חילול השם יומיומי על הר הבית. על מה לשמוח אם חבלי ארץ ישראל נמצאים בשליטתו החלקית של אבו מאזן הנתעב? על מה חג שמח אם כל חודש אנחנו רואים הפגנות מיותרות של בחורי ישיבות ורואים גלי שנאה של אוכלי חזיר למיניהם כלפי עולם התורה, ניכור, סלידה? על מה חג שמח? אני רוצה לספר לכם שבדיוק לפני 50 שנה, באותו יום, יום העצמאות, לפני 50 שנה, הרב צבי יהודה קוק דיבר במרכז הרב על יום העצמאות דאז, והוא שאל את אותה שאלה. הוא דיבר אז יותר על המיסיון, בעיקר הוא דיבר על חילול השם שבמשפט עוול ועוולה ואיוולת שמתקיים במדינת ישראל. חילול השם נוראי. חילול השם נוראי. שמתמשך עד עצם היום הזה. ואז הוא הביא את הגמרא ירושלמי מדברי חז"ל שם שאמרו ככה: גדול קידוש השם מחילול השם. כאשר ישנו קידוש השם ובצדו יש גם חילול השם, קידוש השם הוא זה שקובע. נכון שבמדינת ישראל מיום ראשון ללידתה, מאלטלנה, מאוסלו, מקמפ דוד, עלה חילול השם. אבל נכון הוא שאין לנו עדיין תעצומות נפש, אין לנו עדיין מעוף רוח, אין לנו עדיין השגת נשמה כדי להעריך את המאור הגדול שבמדינת ישראל. הרב קוק, עוד בטרם הלך לעולמו, בשנת 35, צ"ה, הוא הגדיר את מדינת ישראל, והוא כך כתב, מדינת ישראל כיסוד לכיסא השם בעולם, שמדינת ישראל היא סמל לאיחוד השם. ושוב יבואו אלה שיגידו מה עם ילדי תימן, פאות, הם, מה עם כל העוולות שעשו מפאיניקים, שמוצניקים, קיבוצניקים, מה עם כל זה? מה עם כל מה שאני אמרתי בהתחלה? ואני אומר לכם, בטרם נדבר על זה, תחשבו על אבא נוצרי שיוצא ביום ראשון מהכנסייה עם בנו. יוצא אחרי שהוא
מתפלל, שם דרשה, שם מוזיקה נפלאה של אורגן, הוא מבוסם, הוא יכול להיות גם אדם טוב, הוא רואה יהודי, הוא אומר לבנו הפעוט, תשמע, אומר, היהודים האלה, אתה רואה איך הם נראים, ולא כולם נראו כבני מלכים. אתה רואה איך נראים אותם היהודים? שם, פה, הם גולים. הם נעים ונדים, נודי הרחם ציפור. הם נעים ונדים כי לא קיבלו את אלוהינו הצלוב. כך נמשך כ-1500 שנה. מסעי צלב, אינקוויזיציה, פוגרומים. 1500 שנה. לא, אותו אחד שיצא עם בנו יכול להיות שהוא היה אדם נחמד, והוא הסתכל בצער על שכניו היהודים. היו כאלה שגם באתו. 1500 שנה. נמשכה המחלוקת בינינו לבינם 1500 שנה של ויכוח קורע עולם, ויכוח קורע לבבות, ויכוח קורע את כל התרבות האנושית. הם או אנחנו? ירושלים או אתונה? ירושלים או רומא? ירושלים או מוסקבה? ירושלים או ברלין? רבותיי, ירושלים. אנחנו בגמר, כי לא קיבלנו את אלוהיהם, לא קראנו ברך לדתיהם, ואנחנו כאן. ואנחנו כאן. תחשבו מה זה. תחשבו מה שאמרתי עכשיו. כל הוויכוח שלנו עם העולם החיצון הוכרע באייר תש"ח. אתם תופסים את גודל העניין? לא רק זה. אפשר ללכת הלאה. ספר התנ"ך, ספר הספרים של כל האנושות. על מה הוא מדבר? מאברהם עד לנביא מלאכי. אפילו על מה הוא מדבר מאדם שגורש מגן עדן, הוא גולה, הגולה הראשון, שישוב עם נשמת משיח בן דוד. על מה מדבר? כל התנ"ך שהוא נהיה לספר על לכל האנושות. כל התרבות האנושית שאנחנו מכירים. כל העולם הנאור שאנחנו מכירים. כל הקדמה, כולל אפילו את האסתטיקה הנפלאה שיש בעולם שפותחה, הייתה קשורה כך או אחרת לספר הספרים. ספר הספרים, ספרי הספרים. התנ"ך. ובכל מקום שאנחנו כמעט מגיעים בלימוד התנ"ך, אנחנו מגיעים לאותו מסר, לאותה בשורה שעם ישראל שעלה מארץ מצרים יוגלה וישוב. ישוב מפיזור אדיר מארבע כנפות הארץ. 3,500 שנה נשאנו את הרעיון הזה של שיבת ציון בצורה זאת או אחרת, אפילו יותר מזה בעצם, מגירוש האדם מגן עדן. אפילו יותר מזה, משבירת הכלים, מי שלומד קבלה יודע מה זה שבירת הכלים, עד לתחילת התיקון. מדינת ישראל כראשית צמיחת גאולתנו, זה ראשית תיקון העולם. גם על פי בניין בית המקדש העתידי, גם על פי שבירת הכלים ותיקונם, על פי גירוש אדם ראשון, על פי יסוד הבריאה. הרב קוק ידע מה הוא כתב.
הוא לא התכוון לקטנות, הוא יודע להתרומם, להתעופף ולראות את הנוף מגובה המטוס, ולא מגובה התרנגולת שיודעת רק לנבור בביב שופכים. רוב האנשים ככה הם. אולי נתייחס אליהם בחמלה עם מאמר חז"ל, כי אין בעל נס מכיר בניסו. אנחנו עדים לכך. תחשבו מה אמרתי. נבואת הנבואות, רעיון הרעיונות, אידאה של כל האידאות, התגשמה בה' באייר, בתש"ח. זה מה שצריך להבין. ומי שהיום לא שותף לבניין ארץ ישראל, מי שלא שותף לגאולת ישראל, מי שלא שותף להחיית רוח, הנבואה והקבלה, מי שאינו שותף לגילוי רזי התורה, מי שלא שותף להגר"א, לרמח"ל, לספר הזוהר, לספר היצירה ולבשורה המשכית העתידית, כל יום שהוא חי זה יום מיותר בחייו מבחינתו. ואני רוצה לברך אתכם עם זה שאתם כמוני, ששותפים לאותם הניסים, עדים לאותם הניסים. תעשו את זה במודעות עמוקה, ותבינו עד כמה גדול קידוש השם בעצם קיום המדינה. עד כמה המאור הזה ענק, כמה יש לחבב אותו, כמה יש לתרגם אותו לשפת המעשה. כמובן לטהר את הארץ מכל השיקוצים, מערב רב גם כן. כמובן, אבל איזו אהבה צריכה להיות מקדימה לכל דבר. איזו אהבה, איזו אהבה. לא רק אהבה לארץ ישראל, אלא אהבה להשם. אהבה לאותה השגחה עליונה. כמיהה לאותו ייחוד השם, שאכן מדינת ישראל מסמלת בעולם. חג שמח רבותיי, חג שמח.